המשחקים שהפכה להכי פופולרית בשוק, 27 מיליון מכשירים נמכרו בתקופה הזאת, אבל מסתבר היום שלא כולם קנו אותם בשביל לשחק פיפה או מורטל קומבט. GTA, כן, המהדרין GTA. נגיד לילה טוב לקרן אלעזרי, מרצה וחוקרת בתחום הסייבר מאוניברסיטת תל אביב. קרן, לפי הפרסומים היום, דאעש מצאו מה? דרך מתוחכמת לתקשר ביניהם דרך הסוני פלייסטיישן? תסבירי את זה. אז צריך להסביר מדוע פתאום אנחנו שומעים בימים האחרונים מכל מיני מומחי ביטחון ומודיעין באירופה וארצות הברית שדאעש מצאו דרך מתוחכמת להשתמש בתקשורת של הפלייסטיישן נטוורק ובצורת העברת המסרים שבה יחד עם הקונסולה הזו ככל הנראה כדי לתאם אולי את האירוע סדרת אירועים שראינו בסוף השבוע האחרון בפריז. אבל צריך להגיד שאין בהכרח איזשהם עדויות ספציפיות לכך שזה קרה. מה שהתרחש זה שבאחד המעצרים בבלגיה, אם אני לא טועה, של אחד החשודים, נמצא סוני פלייסטיישן בבית. עכשיו צריך להגיד שאם תפשטו על בתיהם של גברים צעירים בני 20-30 ברחבי אירופה, אתם תמצאו פלייסטיישן. אפילו אצלי בבית תמצאו פלייסטיישן, אקסבוקס וגם נינטנדו. ואת אינך נמנית על דאעש. לא, אבל אני כן נמנית על קהילת הגיימרים, שישנם עשרות מיליוני, אם לא מאות מיליוני גיימרים ברחבי העולם, ולמעשה להגיד שמצאו אצלהם פלייסטיישן בבית, ואולי הם השתמשו בפלייסטיישן ולתקשר בצורה מוכוונת. אז היה איזה קש כזה שעשו ועוד לא בהכרח מוכח, אבל... אז לא רק קש, גם שר הפנים הבלגי, ז'אן ז'מבון, שמו, התראיין לתקשורת ואמר שהתקשורת באמצעות פלייסטיישן היא מאוד קשה להתחקות אחריה, וייתכן שזה אחד מערוצי התקשורת. אבל תסבירי לי את זה כמי שלא חי את עולם הפלייסטיישן, איך זה עובד בכלל? אז ישנם כמה דרכים שבעצם אפשר לתקשר באמצעות הפלייסטיישן. ראשית, יש צ'אט, יש מערכת של צ'אט, יש חברים, כמו שיש לך חברים בפייסבוק, אז יש גם חברים בפלייסטיישן נטוורק, יש להם יוזרניים, ואתה יכול לצ'אט איתם. וגם בתוך כל מיני משחקים ספציפיים, בין אם זה Call of Duty או משחקים אחרים, יש דרך בעצם ליצור קשר עם השחקנים. זאת אומרת, תוך כדי המשחק, מה שאתה משתמש בדרך כלל כדי לתאם כל מיני טקטיקות במשחק, אז עכשיו אתה עושה את זה לכאורה מעביר מסרים. נכון, והקונסולות האלה מגיעות היום עם מצלמות, מיקרופונים, עם מדונה כזו שאפשר ממש לעשות וידאו צ'אט, יש אפילו מסיבות, יש ערוץ מאוד פופולרי שנקרא טוויץ', שאנשים משדרים את עצמם, משחקים במשחקים ומספרים, עכשיו אני אעשה ככה, עכשיו אני אעשה ככה, עונים לשאלות מהקהל. עכשיו, מה הטריקי כאן? שוב, אם תגיד אותם טרוריסטים, הם משתמשים באיזה אמצעי תקשורת מוצפן נורא מיוחד, איזו אפליקציה מיוחדת, יכול להיות שדווקא הם היו יותר בולטים ויותר עולים על הרדאר של סוכנויות הביון, שכפי שלמדנו בשנים האחרונות, מתחקות אחרי כמעט כל צורה של תקשורת דיגיטלית. אבל דווקא כאן, כאשר הם נגיד מדברים בתוך צ'אט, בתוך איזשהו משחק, שבו המטרה של המשחק היא לחסל מסתננים, או להטמין פצצה, או להחליף איזה כלי נשק או משהו כזה, יהיה מאוד קשה לזהות שמדובר בעצם בשיחה על אירוע טרור אמיתי. שוב אני רוצה לסייג ולהגיד, זה שיש פלייסטיישן בבית, זה ממש לא אומר שאתם חלק מהרשת. אז בעצם, זאת בעצם, אתה אומרת, שיטה בעצם פרימיטיבית, ובפרימיטיביות שלה זה קצת מה שאולי מבלבל אותה. אני לא חושבת שהיא פרימיטיבית בכלל, וגם פה צריך להחליף דיסקט. בימים האחרונים מדברים הרבה באירופה, אחרי כן, כל הסוסים ברחו מהאהובה, על הצורך להחליף דיסקט בחשיבה הביטחונית. גם פה המחשבה שטרור מוסלמי גלובלי הוא ככה לא מתוחכם ופרימיטיבי, זאת מחשבה לדעתי מיושנת מאוד. בטח לא דאעש. בטח שלא דאעש, בדיוק, הם מאוד משוכללים, עושים שימוש בהמון ערוצי תקשורת, בהמון טכנולוגיות חדשניות, ופה דווקא אולי יש איזושהי נקודה לנחמה קטנה, וזה שקולקטיב ההאקרים הבינלאומי אנונימוס הכריז ביממה האחרונה על כך שהם פוצחים שוב במבצע לחשוף את הפרופיל בטוויטר של דאעש. זה באמת ההצהרה שלהם, את ההכרזה שלהם, הנה. בהחלט. Notre pays, la France, fut attaqué à Paris vers 22 heures par de multiples attentats terroristes revendiqués par vous, l'État islamique. Ces attentats ne peuvent pas rester impunis. C'est pourquoi les Anonymous du monde entier vont vous traquer. Oui, vous les vermines qui tuent les pauvres innocents. Oui, nous allons vous traquer. טוב, זה מין לוק גנרי כזה, אפשר להלביש על זה גם, להקריא על זה מתכונים גם, כי זה זה קצת פחות חגיגי מההצהרה של הנשיא הצרפתי כמובן, אבל מה היכולות שלהם באמת, ומה זה אומר ההכרזה הזאת? אז באמת הוידאו שראיתם זה אותו וידאו גנרי שאפשר להלביש עליו כל מיני טקסטים, וגם אני עשיתי את זה בעבר. מה שצריך להגיד זה שאנונימוס פעלו בעבר גם כנגד פרופילים של דאעש בטוויטר, לחשוף אותם. במדינות מסוימות באירופה הם כבר הפילו אתרים של ג'יהאד איסלאמי, אתרים שמפיצים את המסרים של דאעש, הם הצליחו לחשוף
שמות או יוזרניימים וכתובות IP, כתובות אינטרנט של משתמשים באתרים האלה ולדווח עליהם לרשויות הביטחון. ומה שמעניין בפעילות הזו, צריך להגיד שבתנועת אנונימוס יש הרבה פרנקופילים, זאת אומרת, הרבה אנשים בעולם דובר הצרפתית, גם אם לא מצרפת גופה, ויש כאן איזושהי רתמות גלובלית בעיניי, ואני חושבת שמול ארגון או תופעה כמו דאעש, אולי דווקא התופעה המבוזרת, מלשון distributed, כמו אנונימוס, יכולה לעזור קצת לגופי הביטחון הממלכתיים הרגילים. גם חשיפת ה-IP ודברים כאילו לכאורה נורא פעוטים וקטנים, גם זה מין כלי? זה בעיניי בדיוק המימוש הזה של חזון של מערכת חיסונית, שבעצם פעילות רשתית שהיא מבוזרת, כאשר חושפים עוד פרופיל טוויטר, עוד אתר אינטרנט ועוד אתר אינטרנט, בעצם מתחילים להרים את כל האבנים הדיגיטליות שאותם אנשי דאעש מסתתרים תחתם, את האמצעים שהם משתמשים כדי להפיץ את המסר שלהם הלאה. חשוב לזכור שמאחורי האלימות של סוף השבוע מסתתר מסר, מסתתרת אידיאולוגיה, ודאעש משתמשים באמצעים דיגיטליים כדי להפיץ את האידיאולוגיה הזאת. הם גם משתמשים בזה, כמה באמת דאעש תלויים בזה? זאת אומרת, כמה דאעש תלויים ברשתות חברתיות למשל? זו נקודה מאוד מעניינת, כי בדיוק ביממה האחרונה שמענו דיווחים שברקה, שזה אולי בירת החליפות, המופגזת כרגע, גם אין גישה לאינטרנט, ונשאלת השאלה האם הם ניתקו את הגישה לאינטרנט כדי לוודא שלא יעקבו אחריהם למשל, או שהגישה לאינטרנט באמת נפלה בשל ההפגזות. דאעש משתמשים בטכנולוגיה, הם לא פרימיטיביים בכלל, הם משתמשים בטכנולוגיה כל הזמן, הם תלויים בה, זאת שאלה שאני לא יכולה לענות עליה, אבל אני חושבת ששווה להשתמש בטכנולוגיה כדי להתחקות אחריהם. לזלזל בהם בטוח אסור. כן, לזרי, תודה רבה. תודה לכם.